אז מה נשמע חברים, כאן אילי זוהר בסרטון חדש, אני אספתי איזה סרטון, אז אני רוצה להראות לכם שהגעתי עם שלי במשתמש הזה שלי. אני ירדתי את ההמון גביעים, אבל בכל זאת צריך להגיע איתה לגולד 1, אז עכשיו אני אראה לכם את זה. אוקיי, אז הנה עכשיו זה נכנס לי לברול סטארס, כמו שאתם רואים, פה אני על סילבר 3, רגע. אוקיי, הנה על סילבר 3, חסר לי כמו שאתם רואים עוד כמה משחקים, אז חכו אני אחזור לכם שאני אצליח. רגע, אוקיי. אוקיי, הנה חברים חזרתי, וזה המשחק הגורלי, פליז, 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 ניצחון. ואם חבר שלי יפתח אי פעם ערוץ, שזה שמשחק איתי עכשיו, תעשו לו סאב ולייק, אבל הוא כרגע לא פותח. טוב, קיצור, זה המשחק הגורלי. אוקיי, תקשיבו, אוקיי, זה נמק פה, סבבה. אוקיי. וואי, אני לא מאמין שהוא נתקע לנו על התחלה. אוקיי, אתכם במשחק הבא. טוב, תקשיב, במשחק הבא, מקווה שזה יצליח כבר. כן, אני לא אוהב להראות את ההפסדים, אבל מה לעשות, לפעמים יש כאלה הפסדים. וואי, אוקיי. זהר, למה הם רק עליהם? אני לא מאמין. תקשיב, אני לא יודע מה קורה פה, כולם עושים עליי טימינג. באמת, פשוט זוועה. אל תלמדו מהם, ואם אתם רואים מישהו שקוראים לו אילי אנשלי, או פשוט אילי בעברית, סבבה, אני למד יול. תלכו לזון, סבבה? תראו בו פעם אחת, ותלכו לזון, ותביאו לו את הפאוור-אפ, סבבה? פליז. עכשיו אני ארוג את האדגר הזה, שחשב שהוא טוב, ואני אברח, כי אין לי מה לעשות אם אני אקח את הפאוור-אפ הזה, יש סיכוי גבוה מאוד שאני אמות. ואז החבר שלו ייקח כמובן לזכרו. וזהו, עכשיו יאללה, הוא יחזור עלינו. אוקיי, אז יאללה. חברים, באמת, אנחנו עדיין 5. שני גם מספיק, כי שני זה גם מספיק, אני ממש קרוב. וואי, הסרט הזה מעצבן. חייב לברוח הליאון הזה. אוקיי, האתגר הזה עשה טעות איומה, וגם, לא מאמין! עוד הפעם! תקשיב, אני פשוט לא הולך לדבר, סבבה? המסך שלי מחליק ואני פשוט לא מתרכז שאני מדבר. ואני פתאום עשיתי גם תמונה עכשיו. קיצור, אני על שטק. יודע שזה משעמם שאני לא מדבר בכלל, וזה מאוד משעמם לכם, אבל פליז, תהיו איתי, אני אנסה לעשות מוזיקה, כנראה שזה לא יצליח לי, אבל תהיו איתי. תשארו בסרטון, לא לברוח. תקשיבו, רק צריכים שהם ילכו לזוג השני, או שאנחנו אחר, הנה, כי הם באים לפה, יופי לזוג השני, ויהרגו אותו, מה, איך הוא לא שם? אוקיי, חייב
הזוג השני, הזוג השני למה, מעולה. שילכו אליו רק שיהרגו אותו. יהרגו את הזוג השני. זה לשרוד עד שהם יהרגו את הזוג השני. אני או אדגר. יש! אחים שלי יקרים. ג'י ג'י! יואו, ג'י ג'י! עזר! טוב, לא שזה יעזור לנו, אבל בכל זאת אחים. תקלים בצ'אט. הנה, הצלחתי. גולד וואן, חברים, וגם בדיוק 750 גביעים. דווקא עכשיו הוא מוציא מהשטק, חברים. טוב, תסתכלו, אז הנה הסיכה של שלי בגולד וואן. אוקיי, איכשהו מבואסת, אבל בסדר, לא משנה. אתם תהיו שמחים בשבילי. קיצור, יאללה, בואו נשים את הסיכה. היא אמורה להיות באמת סיכה מאוד מאוד נדירה. אבל לא במקומה, נשים את זה במקום זה, יאללה. וזהו, אז כן, זה היה הסרטון, חברים. שימו לייק, שימו סאב, אני אנסה להגיע ל-700 גביעים. ועד אורן להב הבא, עד הסרטון הבא, יאללה ביי.